כאן תרבות. שישי תרבות. עם נועם סמל ומאיה כהן. אנחנו שישי תרבות. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. איך הגעת? מצעד הגאווה, תל אביב סגורה. תל אביב סגורה לא האזור שלנו, אבל כשנחזור, אני לא יודעת איך נחזור, אנחנו נדבר על זה גם בהמשך. ברגל, ברגל. כנראה הרבה גאווה ותרבות יהיו לנו בתוכנית. כן, רק נאמר שאנחנו נהיה כאן עד השעה 12 ברשת כאן תרבות, 104.9 ו-105.3 FM, באתר כאן, באפליקציית כאן, וכמובן בטלוויזיה בערוץ כאן 11. נועם, אז מה היום? אנחנו נדבר על שתי הצגות חדשות, האחרים, טיל אל מיטנפונקט בתיאטרון הקאמרי, ואמא תרזה איננה, מחזה חדש בארץ, מחזה של הלן אדמונסון, מחזאית בריטית בתיאטרון חיפה. במרכז שתי ההצגות האלה עומדת אישה חזקה וגדולה. איזה כיף לדבר על דברים כאלה. בקריית אונו אנחנו נמצא מישהי שתדבר איתנו על שבוע הספר. ונקשקש ביידיש עם ג'יגן ושום אחר מודל 2018. אתה תקשקש, אני אהנהן? לא, אני גם כן לא מבין אוקיי, גדול בזה. ושירי מימון תבוא אלינו בסוף התוכנית ותדבר על פרגון. פרגון ליצירה אומנותית אחרת, לפני שהיא נוסעת לברודווי. אז אני אומרת, בואו נתחיל. יאללה. וכאמור, השנה היא 1947, שלהי המנדט הבריטי בארץ, אל הפנסיון של אידה מגיעה דאסי, תל אביבית שנישאה לקצין בריטי וחוזרת לארץ מאנגליה להשתתף בחתונת אחותה. כך נפתח המחזה החדש של הלל מיטלפונקט, האחרים, שעלה לאחרונה בקאמרי. מכאן כמובן הכל רק מתחיל להסתבך. איתנו הבוקר הלל מיטלפונקט, הבמאי והמחזאי, והשחקנית הראשית נטע גרטי, הלוי דסי. בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב, דסי. איזה כיף שאתם איתנו הבוקר. הלל, נטע, מי מתרגש יותר כשעולה הצגה חדשה? אני חושבת שהילל. כן? אז הילל, תסביר. לא, אצלי יש תחרות בהתרגשויות בין המחזאי לבמאי. התרגשות כפולה, לא? לדעתי המחזאי מתרגש יותר. באמת? כן, כי זה פעם ראשונה ש... כן, בחורה עולמית. הבמאי כבר ראה כאן, אתה יודע. המחזאי זה פעם ראשונה עם המחזה שהוא מגיע. זה תמיד התרגשויות, תמיד שואלים... אגב, בדרך כלל שואלים אותי מה יותר מרגש, הצגה ראשונה או הצגה לביקורת. כן. ותמיד אני אומר שהצגה ראשונה הרבה יותר מרגשת. כי בהצגה הראשונה, זה פעם ראשונה שאתה שומע, יצחקו או יקנחו את האף או יוציאו או קישו. או יבכו. או יבכו. הצגה לביקורת זה כבר אוסף של כמה הצגות שהיו לפני זה, ואתה פחות או יותר מקבל את התגובה. הראשונה היא תמיד נעלם גדול. אבל הילה, תן לנו קצת ככה את עלילת המחזה, שגם הצופים והמאזינים ייכנסו לעניינים. דסי היא הגיבורה, זה כן, נטע. צריך לספר את זה נורא כן. בזהירות. תקופת המנדט. כן, כדי כן. לא לעשות ספוילרים. כי יש פה איזה פלוט שהוא גם פלוט נכון. חלשי של גילויים וכיסויים במהלך המחזה. אבל אני אומר ככה, דסי מגיעה לארץ. איזה שנה? ב-47, סוף 47. כן. המחזה מתרחש כמה שבועות או חודשים מסוף 47, עד לסיומו של המנדט ב-48, שהאנגלים עוזבים. היא בעצם מגיעה אחרי שהיא נודתה על ידי משפחתה בעקבות נישואיה לקצין בריטי, ג'ק. גוי. גוי, כמובן, קצין מודיעין. שאלה אגב סיפורים שהסתובבו הרבה בארץ, עד היום אתה שומע על משפחות שסרבו להכיל נישואים מהסוג הזה, משפחות שנקראו ב... זאת אומרת, זה יותר גרוע מהמלחמה בין האיחוד למאוחד, היה בתוך המשפחות עצמן, אלה שהתחבו מנגלים. תפסו אותן ממש כבוגדות, נכון? כן, את האנשים כן, הללו. עכשיו, הדבר הטרגי... מה, היו בוגדות שהיו מוצאים אותם גם להורג? או, עכשיו, הדבר הטרגי, לפני ההוצאות להורג, נדבר כן, על... נשים יהודיות. שעד 42, כולם עודדו, מוסדות היישוב עודדו בחורות יהודיות להריח חיילים מנגלים, לצאת איתם, לרקוד איתם וכו'. כי אחרת, רומל מאיים, הגרמנים עומדים להגיע, הדבר היחידי שיכול לעצור את הגרמנים זה האנגלים. ואז כמובן האנגלים הופכים להיות הצוק איתן בפני הפלישה הגרמנית. מ-42 הגרמנים הפסידו, יאללה, אפשר לחזור לשנוא את האנגלים. מה קורה עם אותן בחורות שבעצם בינתיים הספיקו להתאהב, הספיקו ילדו להתאהב, ילדים. ילדו ילדים, ושם, לשם הגיבורה שלנו נופלת, דסי. זאתי נטע גרטי, כן. עכשיו, בעניין של ההוצאות להורג, אכן היו הוצאות להורג שהתבצעו על ידי גם הגנה, גם לחי, גם אצל. כן. ובדרך כלל זה היה קורה לנשים יהודיות שהיו מעורבות או בקשר רומנטי או אפילו בקשרי נישואים עם קצינים בריטים, בדרך כלל בעיקר קציני מודיעין, וידועים אפילו בנות שהיו קשורות לראשי היישוב, כמו הבת של בורחוב, מנהיג תנועת העבודה, מי שלימים אחר כך הפך להיות שר המשטרה, הראשון, לדעתי, הייתה התנגשות בחיי ביתו. מי? בחור שלום שטרית? כן. כן? כן, כן. והיו הרבה מאוד מקרים כאלה. כן.
זה מה, ועיגלו אותה? במחזה הם מגלים אותה, נכון? במחזה, היא מחליטה לעזוב. שוב, אני לא רוצה להיכנס לה, אבל אין ספק שהיא מופיעה באחת הרשימות, כאילו. חלק מהצרות שלה שהיא גם ברשימה כזאת. אילן, אני שמעתי באחת ההתבטאויות שלך על המחזה, שהיה לך מאוד חשוב לכתוב מחזה שבבסיסו באמת עומדת אישה, גיבורה. ונטע, אני חושבת שיש לך שם תפקיד שלם ועגול, ויחד איתך חייבים לציין גם את עירית קפלן הנהדרת, וג'וי ריגר, שתי נשים. אתה כתבת תפקידים נהדרים לנשים במחזה. בואי רגע נדבר על הדמות שלך, נטע, ובכלל על תפקיד בתוך מחזה עם כאלה דמויות נשיות נפלאות. קודם הלל כתב, להגיד שהלל כתב מהלך דרמטי מאוד רחב ומרגש לדמות הזאת. אני באמת בלי באמת להרוס את ה... בלי ספוילרים, להרוס את המתח. אני חושבת שמה שמניע את האישה הזאת זה הרחם שלה, זה משהו, זה משהו שקשור באימהות שלה. יש איזושהי עלילה שם עם הילד שלה שבעצם נלקח ממנה, והיא עושה הכל כדי להחזיר אותו אליה. והמשבר הזהות הנוראי הזה, שהיא באמת, היא הוגלתה, היא לא בקשר עם אף אחד מהמשפחה, למעט הדודה לפעמים, שהן כותבות מכתבים, היא 6 שנים לא הייתה פה בארץ, והזרות הזאת קיימת בכל אחת מהדמויות במחזה בעצם, הם האחרים. הם הזרים האלה שנשארו שם. נטע, אני רוצה לשאול אותה, עשית תפקידים מאוד מאוד מכובדים בתיאטרון הישראלי. היית גושה במגל הגיר, היית אופליה בהמלט, היית, וכולם היו בניי, בכיתה שלנו, את הדמות שלה נאנסת. מה מיוחד בתפקיד שכתב לך הגבר הזה באחרים? קודם כל, הלל כותב דמויות נשיות נפלאות. כן, הוא מבין את רוח האישה, הוא מבין את נפש האישה. נפש, כן. כן, לא רק בהצגה הזאת, בכלל, במחזות שלו. השיחקת עוד מחזה שלו, נכון? לא, זו פעם ראשונה. פעם ראשונה, אבל טיקי שיחקה בהרבה מחזות שלו, דמויות נשיות נפלאות. את. אני, באמת מה שמיוחד אני חושבת זה שהיא פתלתלה, זאת דמות שיש בה משהו מאוד פראי מצד אחד, מאוד ארצי, ואיך אומרים את זה באנגלית? raw, כאילו, איך אני יכולה להגיד את זה? יש בשר, תעזרו לי. יש בשר ויש תיאבון. כן, זה מדמם, וזה חי, והיא בלי מסכות. זה לא well done, זה לא well done. בדיוק. זה צריך לטפל בבשר הזה. כאילו, מצד אחד, לבך יוצא לדמות, מצד שני, היא מניפולטיבית, היא שקרנית, היא רמאית, היא תעשה הכל, כאילו... הלל, אבל מה משך אותך בכלל להתעסק גם בתופעה החברתית שקרתה כאן ובתקופה הזאת? בתופעה החברתית... של נשים שהכירו קצינים... אני רוצה להוסיף לשאלה, אתה נמשך נורא לתקופת המנדט. חבילות מאמריקה, ואז בפראג, עוד מחזה, עכשיו פרח מזיכרון... מסילה לדמשק. מסילה לדמשק, שביים אילן רונן, בהבימה. מה היה שם בתקופת המנדט, שכל פעם אתה נובר ועוד פרשייה אתה מוציא משם? הרבה יותר קל לי להתעלות בילנות גבוהים, בוא אני אתן לך... כן. אחד המחזאים שאני הכי מעריץ, ואני זוכר כשרק למדתי לכתוב, אמרתי, זה אחד מהאלילים שלי, זה שון אוקייסי האירי. עכשיו, שון אוקייסי כותב על מלחמת האזרחים באירלנד, אתה רואה שבפרק הזמן הזה של מלחמת האזרחים, אני אומר, תחילת המאה הקודמת, יוצאים מחזות על שנאת אחים, על בגידה, על קרעים אידיאולוגיים בתוך משפחות וכו'. המצב הזה, שהוא מצב כל כך נסער, ואני חושב, שנות המנדט היו מצב כזה, גם בעניין של מלחמת העולם השנייה, גם עם שנלחם על חירותו, גם תנועות מחתרת שמושכות כל אחת לכיוון שני. אלטלנה. קונפליקטים חזקים. ובתוך כל זה, מי שמשלם את המחיר בדרך כלל הן נשים. ולכן אמרתי, זה יהיה מחזה על נשים, כי בסופו של דבר אין הקורבנות האמיתיים של התקופה. אגב, מחזאות שבבסיסה עומדות נשים, אין, אנחנו לא שומעים הרבה קולות כאלה, ואנחנו גם מראיינים פה הרבה שחקניות שאומרות, אין הרבה תפקידים טובים לנשים. אבל הנה, היא עשתה גרושה במעגל הגיר הקפקסי. נכון, הם כמה דוגמאות קטנות. היא בכיתה שלנו דמות נשית מרכזית. אני רוצה לשאול אם נטעת... אין המון, נכון, אין המון. אין המון, אבל מרגיש שיש איזושהי התעוררות עכשיו. אבל דווקא הגבר כותב מחזאות נשים מאוד מעניינת. אבל כמה כמו הלל אתה מכיר, נועם, אין הרבה מחזאים ש... אני מכיר את ענת גוב, זיכרונה לברכה. מחזאים, גברים. והגברים שכותבים תפקידים לנשים. אין הרבה.
טוב, זה לא עכשיו אנחנו פה נעשה אנתולוגיה של הדבר, אבל בואו נחזור להצגה, היא הזכירה את ג'וי ריגר ואת אירית קפלן, ויש עוד שחקנים, נכון? נכון, יש את אסתי קוסוביצקי ודודו ניב, וכנרת לימוני ואבישי מרידור וגיא מסיקה, ויצחק חזקיה שעושה תפקיד מופלא ומיוחד. על שלוש מילים שיש לו, כן. נכון. שלוש מילים במהלך כל ההצגה? מה התפקיד שלו? בסוף. הוא בריטי? לא, לא, הוא מין פליט שנזרק, כאילו הגיע מהשואה לארץ, כמו שאומרים, עבר את היטלר, עבר את האנגלים, עבר את הזה, פה אף אחד לא רוצה לקבל אותו, והוא מוצא את עצמו תקוע באיזה פנסיון, בלי שפה, בלי קשרים לאף אחד, וזה סיפור על התארות בארץ הזאת בדרך הקשה. אילן, כשאתה כותב מחזה כזה, ואני מכיר אותך עשרות שנים, אתה חושב גם מי השחקנים שישחקו בהצגה? ראית את נטע? לא, אני מודה ש... אני פה עושה לכם פה אאוטינג עכשיו. לא. לא נעים לי, לא נעים לי. יש מחזות שכשאתה מתחיל לכתוב... דבר, על מי חשבת? לא חשבתי, זהו, שאני אומר... מתי בא לך נטע? כשסיימתי את המחזה, כן. התחלתי לבדוק, אמרתי, אני אפגוש את נטע לפגישת עבודה, ונפגשנו ונדלקתי, אמרתי, אוקיי, זה היא, זה התפקיד שלה. כן, כי עכשיו היא אמרה שהיא בעולם לא שיחקה... עכשיו, אני מודה שיש באמת מחזות, אני יודע, זה קרה לי נגיד... בזאבים, אני זוכר שדיברת על טיקי דיין, בזמן הכתיבה, אמרת לי. כשהתחלתי לכתוב, אמרתי, כן, זה החספוש של טיקי. כן. כשהתחלתי לכתוב מדריך למטייל בוורשה, בעמוד השני אמרתי, טוב, זה ליה, אין פה... זה חברה שלך, כן. זה ברור, מה? אין מישהי אחרת בעולם שיכולה לעשות את זה. עכשיו, זה יותר קל, אני אומר, בדרך כלל כשמדובר בשחקניות מבוגרות בגוורדיה הוותיקה, כזה אתה כבר יודע בדיוק עם מה אתה מתכתב. יש איזה תווית עם דמויות צעירות, זה הרבה יותר קשה, כי אתה עוד לא... אין תווית אחת, אין איזה לייבל אחד מוכר שאתה אומר, זה רק היא וזהו. ואני נורא נורא שמח שיצא לי, מה שנקרא, לפגוש את נטע, ובעבודה להתחבר ולהגיד, אוקיי, זהו. נטע, וכשאת קיבלת את... אנחנו נפגשים באמצע, זה לא שהוא הולך לשחקנית ספציפית, אז יש איזשהו מפגש שהוא באמת בינינו, באמצע שלנו. והמפגש הראשון שלך עם הטקסט, כשקראת את דאסי, קחי אותנו אליו. זה מאוד מאוד ריגש אותי. הרגשתי שיש פה סיפוק, דמות מאוד באמת עגולה ומעוררת הזדהות. אני חושבת דווקא במקומות גם היותר מלוכלכים שלה, היא באמת מניפולטיבית ויכולה להיות מרושעת, שזה מאוד משך אותי, דווקא שהיא... נטע, אני קראתי עלייך שהיית מדריכה צנפים? נכון. בצהל? נכון. הדבר היפה, אתה רואה, ואתה, למה אתה לא מספר שהיית חייל לוחם בגולני? יש לך פה תחקירן מקצועי. סמל מחלקה. אבל נטע, מדריכה צלפים, הרי זה מדהים, נכון? זה קשה, עשיתי... איך את צולפת לקהל? טוב, בעזרתו של מילה לי צולפת. מה זה מדריכה צלפים? עברתי אפילו ב... מסע מסכם של 21 קילומטר עם אפוד ונשק, זה לא צחוק, זה היה קשה. פיזית זה קשה. כן, רואים עלייך. הידמתי אותך, אתה עובד איתה כבר שלושה חודשים, יום ולילה, עושה לה אימפרוביזציות. אני שחקנית מורכבת, יש לי כל מיני. כשעשיתי אודישנים לגורודיש, אמרתי, איפה היית בצבא? כי התברר שהרוב לא היו בצבא. אוי אוי אוי. אז אתה לפחות אומר, בוא נראה. טוב, בוא תגילי סדר. לא ידעתי שאתה היית, וואו. אתה מבין מה זה, אתה מבין מה זה. אתה יש לך גם משיכה בכתיבה שלך לצהל ולמילואים. גם ישמעאליה שמציג עד היום בקאמרי, וגם בכלל, אתה כל... אחד המקורות שלך זה המנדט, והצבא. כן. והשואה, והשואה. שלושה דברים, אילן. אני חייב לבחי מלחמה ושואה. צל השואה. אילן, מעניין אותי לדעת, אוקיי, יצא הצגה, הראש כבר מתפנה לדבר הבא? או שאתה עדיין נורא נורא עסוק בתוך זה? לא, עכשיו אני לא עסוק, אבל אני לא התפניתי, כאילו... בדרך כלל יש לי על המחשב עוד כמה נושאים, אני אומר שאני יודע שעוד איזה זמן אחד מהם יגיד, אוקיי, עכשיו הגיע תורי ואני אכתוב אותו. אבל כרגע אני צריך את החודש-חודשיים, מה שנקרא, כאילו, אני קורא לזה להיפרד בדרכי נועם. אני אף פעם לא נפרד, כי
כי זה שלך. כי זה שלי, ואחת לכמה הצגות אני בא, אני כבר לא בא לבדוק את ההצגה, כמו שאני בא לפגוש את האנשים. הוא בא מאחורי הקלעים. אני בא להיות מאחורי הקלעים. אבל הוא תודי שהוא מאוד מאוד אהוב. מאוד. הוא לא יושב עם הקהל ובודק אם אנחנו בסדר, הוא יושב איתנו מאחורי הקלעים. אבל הוא מדי פעם יוצא לעשן. כבר לא, לא. הפסקתי. זה אני לא ידעתי. אנחנו עברנו חוויה משותפת בנסיעה למקדוניה. אנחנו עברנו 11 שנה יחד. נכון, נכון. הנושא של השואה וצל השואה במשפחה שלך מבולגריה, אני זוכר שכל הזמן רצת ובדק בעניינים, מקדוניה, בולגריה, המלך הבולגרי. נכון, זה עלה שם מאוד כשעשינו את המסע הזה. זה הסבתא שלך? זה שתי הסבתות שלי. כן. יש לי גם עוד, היה לי, אבל... דומה להצגה. כן. כן, כן, זה מתחיל להיות... מתחילים להתגלות פה דברים. עכשיו אתה מבין למה לראות קטן. לדעתי ההצגה הערב תהיה אחרת לגמרי. אני לא תקוע במדריכת צלפים. זה למחזה הבא. זה רעיון. אנחנו ממש חייבים לסיים. מדברים איתכם שעה, אבל מה לעשות? תודה רבה. רק נאמר האחרים, תיאטרון הקאמרי, נטע גרתי, הלל מיטלפונק, תודה שבאתם ושבת שלום. תודה, תודה. תודה, בהצלחה. תודה. שם.